אהלן, אנחנו רוצים להמשיך להעמיק בדבר שנקרא עומק שדה. מה יכול לתת לי יכולת להיכנס לתוך התמונה, להרגיש שיש פה משהו שהוא לא רק חד-ממדי, אלא יש בו רבדים של קרוב, רחוק, אמצע, ובשביל זה ננסה, כשאנחנו מצלמים, שתמיד מלבד הנושא שהוא עומד בשלישים או במרכז, עם פוקוס, לתת גם איזשהו דבר שיעמוד בקדמת הפריים. דבר שכאילו נראה מלכלך את התמונה, משהו שהוא לא בפוקוס, שקרוב יותר אליי הצלם, וגם רקע שנרחוק ממני, שרחוק מהנושא המצולם, שהוא גם כן לא בפוקוס. אז איך אנחנו עושים את זה? קודם כל טכני, הכי פשוט, כשאנחנו במקום, לוודא שיש לנו משהו שעומד בינינו לבין מושא הצילום, והוא חוצץ בינינו לבינו. בצורה עדינה כמובן, עם טעם, עם טקט. זה מבחינת הדברים שעומדים מולנו והמרחק שלנו מהם. מבחינת הפרמטרים במצלמה שיאפשרו לנו להגיע לתוצאה טובה, אנחנו צריכים להכיר את שלושת הרכיבים שמכריעים כמה אור וכמה טשטוש יהיה לנו בתמונה. שהם שלושת החברים הכי טובים של צלם, והוא משתמש בהם ולא בצילום אוטומטי שנותן תוצאות שאין לנו שליטה עליהם. מי הם? מהירות התריס, הצמצם ורגישות החיישן, שנקרא בהרבה מצלמות איזו. גם במצלמה של הפלאפון יש לנו אפשרות לגלגל לצילום מקצועי, ושם יש לנו אפשרות לשחק עם הפרמטרים כשאנחנו באים לצלם. כרגע נתמקד בצמצם שרלוונטי לעניין שלנו, השאר במסלול המורחב, ובו אנחנו רוצים להגיע למצב שהצמצם יהיה כמה שיותר פתוח, עם מספר כמה שיותר נמוך. ככל שהצמצם יותר פתוח, ככל שהמספר שמופיע לנו על הצג של הצמצם יותר נמוך, הרקע שיתקבל יהיה יותר מטושטש. אלא מה? שככל שהצמצם יותר פתוח, זה אומר שנכנס יותר אור למצלמה. כלומר, שאם אני מצלם עכשיו באור יום, ואני יוצא עם המצלמה שלי החוצה לשמש, אז הרבה חלקים יוכלו להיות צרופים, וכלומר לבן בוהק ברמה שהוא לא ניכר מה מצולם בו. לכן לעזרתנו יבואו שני הפרמטרים הנוספים שבמצלמה, האיזו ומהירות התריס. אנחנו נגדיל את המספר במהירות התריס, כלומר שהתריס ייסגר יותר מהר, ואז ייכנס פחות אור דרכו, וגם את הרגישות של החיישן אנחנו נוריד למספר יותר נמוך, כדי שהוא פחות יחווה את האור שנכנס אליו, וככה אמנם פתחנו את הצמצם, אבל סגרנו את שני הפרמטרים האחרים בצורה שמאפשרת לאור להיות מאוזן. זה אם צילמנו בחוץ, באור יום. כמובן שאם אנחנו מצלמים בלילה, נצטרך לפתוח את שלושתם יותר. אני מצרף כאן קובץ שמראה דוגמה לאיזה תמונה תתקבל לנו מבחינת תנועה, מבחינת רקע, מבחינת אור, ביחסים שונים בין הצמצם, האיזו והמהירות התריס. ועוד מילה אחת על התוכן של העומק שדה. דיברנו עליו, דיברנו על איך עושים אותו, אבל חשוב מאוד כל הזמן לשים לב שאנחנו לא סתם דוחפים לפריים דברים שלא קשורים לסיפור שאותו אנחנו מספרים דרך התמונה או הסרטון. ככל שאנחנו הולכים ומשתכללים, אנחנו מנסים לתאם גם הגיונית, רעיונית, בין כל הרכיבים בתמונה. גם מבחינה אומנותית של הצבעים, הניגודים ביניהם, המיקומים, כל מה שאנחנו כבר יודעים. וגם מבחינת הסיפור, מה אומרת התמונה, מה הרגש שעובר פה, מה הרקע אומר ומוסיף ומחדש לי על הנושא שמצולם באמצע, איך הדבר שאוספתי בתשטוש מגלה או מסתיר או מוסיף לי עוד איזשהו נתון על האירוע. כדרכנו, תרגלו, שלחו, תקבלו פידבק, ביום חמישי נעלה פה.